سلام سيدا. سلام سيدا. سوف يومن كبال السرطان. السرطان. هذا سواخد كل هذا. ما بده. كير بيكوف. وسا كل طماطة بيكون بكلاود زين. وسا طماطة درك إنترنت. إن شاء الله بدنا كير بيكوف. كين.
עופר ומקס, עופר ומקס הם פה. אם אני מבצע הליכה, תודה. לא מזז, המכשיר לא עובד, חוזר לעמידה. יש פה סנסור שנותן בטריית הגוף העליון, צריך להיות זזות. אני לא זוכר למה בדיוק קדימי, אבל אני זוכר שכשאמרנו... כמו שאמרתי, שאני שולט במכשיר, אני יכול להסתובב במקום. Поэтому...